להפתיע. שזה פעם אחרונה, לפחות בשנים הקרובות, שמשתמשים באדמות ירוקות, בשטח ירוק. לא יהיה בתקופה שלי. אני את מיטב, את מרב המאמצים, אני כרגע משקיע בהתחדשות עירונית בתוך העיר. התחדשות עירונית זה אומר למעשה להרוס בתים נמוכים ולבנות עליהם בתים גבוהים שיתנו פיצוי גם לבעלי הקרקעות שגרים כרגע וגם כמובן יביאו תושבים חדשים כדי שזה יהיה כלכלי. ולכן הפרויקט הזה הוא פרויקט יחיד ולא יהיה.